Et sur ce mot, Père Hanauk. Michoach Nedar, Ayal, Père Hanauk. Oui, Vliach, Binurai, Bitov Sfarim, Bitoladot, Uviat Kalam, Yifrat Atikva, Oshat Tioto, Laolam, Belach. Aolam, Nashach et Yadi. Ola Nachno, It Nashach. הפרח צמח מתוך מכונת הדם והמוות, יפה ונכון כמו חלום בעקיץ, ודמה לך, ואת יפית מיום ליום. כשהתחזה לה על מוות, רעדת מצחוק ומפחד. אני חיבקתי אותך, אבל לא ישנתי בלילות. יתמותנו הפסומה לא יחזיקה מעמד, נבילתה הכרחית צמחה בה כעובר, והרוח האנרכית הגדולה העיפה את הגג של מה שחשבת שישוחח על אהבתנו. העולם חייך אלינו, למה לא? אבל אנחנו אפילו לא בכינו. הגנים שעברנו בהם נתנו פרי בפראות. תוקים ואפיים חזרו על כל הבטחותינו, הפצעים הפרורים חייכו אלינו כפרחים, וכבר רצינו רק מנוחה לבנה על הר קרח. את איבדת לאחורייך, ואני הייתי לאיש שרת. פרח האנרכיה עודנו מתנדנד ברוח קצת. גופים רכונים מטיפים זיכרונות מורקדים, בחלומות מתגנבים בלילות בלחישה ממתיקה את היקיצה הקשה בקריה הבנויה. אין שלג בעירנו, ועודנו מחייכים.